ערב שבת שלום, עם ישראל, אנחנו נמצאים בפרשת מקץ, ויהי מקץ שנתיים ימים. אומר רש"י, ויהי מקץ, קץ שם לחושך. כל אחד בחייו, יש לו איזו תקופה שנראית חשוכה, שנראית לא טובה, כביכול דברים אינם מסתדרים כמו שאנחנו רוצים, אבל צריך לדעת שלכל חושך יש בסוף אור. עם ישראל, שנלחמו עם היוונים, זה היה נראה דבר שהוא אבוד מראש. אבל בסופו של דבר להשם הישועה. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה שהיא נראית תקופה חשוכה. יש בר מינן, כמה אנחנו שומעים חיילים שמתים, שאף אחד לא ייפול, לא ייפול עוד, שמה ששמענו זה יהיה האחרונים, שכולם יחזור הביתה לשלום, אבל תקופה לא פשוטה. באים עם עם ישראל מכל העולם, מצד הזה, מצד הצפון, מצד הדרום, מהגזרה האיראנית, החותים, וכן על זה הדרך, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. זה נראה תקופה חשוכה, אבל צריך לדעת שמתוך החושך מגיע האור. מתי האדם מעריך את האור? דווקא מתוך חושך. לפעמים הקדוש ברוך הוא רואה שהאדם חי בשגרה שלו, לא יודע להעריך. הקדוש ברוך הוא מכבד את האורות, ואז כשמגיע האור בחזרה, האדם יודע להעריך. כשאדם נמצא בהפסקת חשמל, הוא לא יודע להעריך את... לא את האור. כשיש הפסקת חשמל, חוזר התורה, וואו, איזה כיף. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם... קצת חושך, קצת דברים שאינם מסתדרים, שדברים מסתדרים הוא יודע להודות לקדוש ברוך הוא. אז לא נחכה לחושך, בואו נודה עכשיו רבותיי לקדוש ברוך הוא, נגיד לו תודה רבה על הכל. גם דברים שבעין לא נראים טובים, תודה לקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא תודה, אתה לא יודע מה היה צריך לקרות במקום. אתה לא יודע במקום מה זה מגיע, ואנחנו לא יכולים לראות את התמונה בשלמותה. אנחנו רואים חצי תמונה. כשהתמונה תתברך, אנחנו נבין איך הקדוש ברוך הוא טוב השם לחמיו לכל ורחמיו לכל, לכל מעשיו. הקדוש ברוך הוא טוב אמיתי והוא עושה הכי טוב לכאורה, מה טוב בזה שאנשים בר מינן מתים ונהרגים? אין לנו עסק בחשבונות שמיים. אבל צריכים לדעת שלכל התקופה כזאת מגיע בסוף ישועה גדולה לעם ישראל. כי נפלתם, קמתי השם אור לי. דווקא כשאדם נופל הוא קם, מגיע אור גדול. אנחנו לפני אור גדול, אנחנו לפני גאולה, אנחנו לפני ישועה גדולה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להודות. ויהי רצון שנזכה בעזרת השם לאור גדול לכל עם ישראל בפרטי ובכללי, אמן כן יהי רצון, שבת שלום ומבורך.